אתם יודעים, מופע בלוז, זה אומר, הקהל מבסוט, שמח וטוב לב, ואילו האומן המסכן סובל, וככל שהאומן סובל יותר, הקהל, אוקיי, אבל במקרה אנחנו נורא שמחים היום, אני מקווה שאתם לא סובלים. יש כזה שיר? באמת? באמת? לייזר, הסגירו לי פה משהו. על מה הוא מדבר? יאללה. בוא... אני הולך לשמוע את השיר בפעם הראשונה לדעתי ולנגן אותו. She put a hamster under my pillow, and the shakshuka really makes me weak, really makes me weak. My Moroccan woman, תדעו לכם, רוני פיטרסון מנגן מוזיקה מזרחי הכי טוב בארץ. בוני, תראה, תראה לכם, תראה מוני.
shakshuka, a shakshuka, a shakshuka, rhythm makes me weep.